אלפי תינוקות והוריהם נוסעים מדי יום בתחבורה הציבורית. לא רק שאינם מקבלים הנחיות בטיחות ברורות מהרשויות, אלא אף מסכנים את חיי ילדיהם כאשר הם מצייתים להוראות נהגי האוטובוס ומוציאים אותם מהעגלה. על מחיר הבטיחות בתחבורה הציבורית בכתבה הבאה. בשנים האחרונות מנסה משרד התחבורה לשווק לנו כי התחבורה הציבורית נגישה לכולם. אך האם התחבורה הציבורית ערוכה להסיע בבטחה את כל סוגי הנוסעים הזקוקים לה? קודם כל שצריך לשלם פעמיים, גם על עצמי וגם על העגלה עם התינוק בתוכה. בכלל זה די מסורבל, האוטובוסים, הכניסה לאוטובוסים היא גבוהה וצריך לתמרן את זה מכל מיני כיוונים. לפעמים יש אנשים שעוזרים, לפעמים אין. לפעמים הנהגים יותר סבלניים, לפעמים פחות. מטפלת, נכון? לא. צפיפות, עלויות הנסיעה והיעדר נגישות מאלצות הורים רבים לקפל את העגלה במהלך הנסיעה ולהחזיק את התינוק בידיים, דבר שמסכן מאוד את בטיחותו. כי כדי לסגור את העגלה לפעמים צריך קודם כל להשתמש בשתי ידיים, ואין לי שתי ידיים כי יד אחת תפוסה עם התינוק. להחזיק תינוק ביד אחת בכל מקרה זה לא בטיחותי, על אחת כמה וכמה באוטובוס נוסע. הורה שעולה עם הילד ויושב איתו במושב רגיל, מדובר בנסיעה לא בטיחותית. מדובר בנסיעה שאם האוטובוס בולם באופן פתאומי, מאיץ באופן פתאומי או מעורב בתאונה, לא בטוח שההורה יוכל לאחוז היטב את הילד שנמצא על ברכיו או בצורה אחרת שהוא אוחז בו. מבדיקה שערכנו, למשרד התחבורה ולרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, אין הנחיות להורים לגבי הסעת תינוקות בתחבורה הציבורית. בתגובה לפנייתנו, הם הציעו כי ההורה יישב באוטובוס נגד כיוון הנסיעה, כשהתינוק יושב על הברכיים, וזאת בניגוד מוחלט לעמדתו של מומחי הבטיחות. תינוק בעגלה זו אופציה חיובית, זו אופציה טובה יותר להבטיח את שלמו במהלך תאונה לא עלינו, או במהלך מקרה של עצירה או בלימה פתאומית, מאחר שבעגלה למעשה התינוק מרוסן ומאוגן. אבל חייבים לציין במקרה כזה שהעגלה עצמה צריכה להיות מאוגנת באוטובוס. בניגוד לתשדיר של משרד התחבורה, המציאות בשטח מעט שונה. מאיה מתכוונת לשלוף את התינוק כדי לקפל את העגלה בהתאם להנחיית הנהג. ואז, תוך שניות, הגיע הברקס. אני מאוד נסערת כי באמצע הנסיעה האוטובוס בלם בפתאומיות. אני לא רוצה בכלל לחשוב מה היה קורה אם הוא לא היה בתוך העגלה באותו רגע, אם אני הייתי נופלת עם הגוף שלי עליו או שהוא היה נשמט לי מהידיים או משהו כזה. הורים רבים מקפלים את העגלה ומסכנים את חיי ילדיהם כדי לחסוך כסף. נראה כי 6.60 שקלים הם סכום קטן. אך הורה שצריך להסיע את בנו לפעוטון מדי יום, יוציא 79 שקלים בשבוע, שהם 340 בחודש, או אם תרצו, מעל 3,000 שקלים בשנה, אחרי ניקוי חגים וחופשים. לא פלא אם כך, שאחת הדרישות של המחאה החברתית בקיץ 2011, הייתה ביטול התשלום בגין עגלת תינוק באוטובוס. דורשים להפסיק לשלם על עגלה באוטובוס! לא 50%! לא 30%! לא משלמות על עגלה באוטובוס! ברגע שאני עולה לאוטובוס אני בדילמה באמת אם לקפל את העגלה או להשאיר אותה כמו שהיא. באמת כי זה מרגיש שזה כסף שזה הולך סתם על... סתם. על העגלה. כאילו, אנשים אחרים עולים עם עגלות שוק ועם דברים אחרים שתופסים מקום והם לא משלמים שום דבר. כאשר מדובר בהסעת תינוקות ברכב הפרטי, המדינה מגלה עניין רב ואף אוכפת את הנושא ברצינות. אך כשמדובר בהסעת תינוקות בתחבורה הציבורית, הנושא פחות מעניין אותה, למרות שהוא באחריותה, ומשאירה את הנושא להחלטת ההורה ובהתאם ליכולתו הכספית. האם לא הגיע הזמן לקבוע תקנה שמחייבת את ההורה להסיע את התינוק רק בעגלה, ולפתור אותה מהתשלום? משרד התחבורה סירב להתראיין לכתבה ומסר את תגובתו בכתב. בתגובה נאמר בין היתר כי הענקת פטור מתשלום על עגלות תינוק אינה עומדת על הפרק. אם אתם מתכננים להביא תינוק לעולם, קחו בחשבון שבטיחותו אינה בראש מעייניו של משרד התחבורה.